עונת הקיץ בעיצומה וכל חובבי הטיפוח יודעים שבעונת הקיץ האפשרויות הופכות מוגבלות יותר. פחות פילינג, לייזר, מוצרים מקלפים לשימוש ביתי, כל מי שלא הולך יחד עם השמש. אז איך כן ניתן להמשיך ולחדש את האור גם בקיץ, כאן עם הפתרונות, מדעור, רונית שגב, מנכ"לית ביופור, חיכינו לפינה הזאת, ברוכה הבאה, ברוכה השבה, מה העניינים? אני מצוין, תודה. ברוכה הבאה. תודה. אז תגידי, איך אפשר לעשות זה בעצם גם בחודשי הקיץ החמים בעצם? איך אפשר לטפל באור ובמה אפשר? אז זאת שאלה מאוד חשובה, משתי סיבות. ראשית, יש את אלה שפחות זוכרים שיש מוצרים שכדאי להימנע מהם בקיץ, ומי שלא זוכר ומשתמש, עלול לשלם על זה בקביעות, בפיגמנטציות ולא נעים. ואלה שכן זוכרים, צריך גם לדעת שנכון, צריך להיזהר ללא ספק, אבל טיפוח האור וחידוש האור נמשך כל השנה וגם בקיץ, וזה אפשרי, ואפילו עם תוצאות יפות ובצורה בטיחותית. למה זה שונה בקיץ? אז יש מרכיבים במוצרים המחדשים שמסירים תאים מהשכבה הכי חיצונית, הקרנית, ובכך שהם מסירים תאים, בעצם הם חושפים את האור. בואו נתחיל מהטוב, הם חושפים ואז נחשפים תאים רעננים ויפים וצעירים, והמרקם יותר חלק, ואנחנו אוהבים את המרכיבים האלה, כן? פחות בריא להם להיחשף. אבל, בדיוק, אותם תאים הגנו גם על האור, כשהם היו עליו מקרינת השמש, ועכשיו האור חשוף ורגיש יותר. יש אגב גם טיפולים שעושים בקליניקה של הרופא או של הקוסמטיקאית, לייזרים, פילינגים, שאותו דבר שמקלפים וחושפים את האור, ואז האור חשוף לקביעות ולפיגמנטציה. יש עוד קבוצת חומרים, הם נקראים פוטוסנסיטיביים, הם לא מורידים תאים, אבל גם מהם צריך להיזהר. פוטו זה שמש סנסיטיבי, זה רגיש, אז בעצם התגובה בין האור למרכיבים האלה גורמת לרגישות באור. חשוב לציין שזה גם תלוי מטופלת, כי גם בקליניקות שעושים גם טיפולי לייזר לא מפסיקים בחורף. יש מטופלות שיודעות ללכת עם בגדים ארוכים, ללכת עם כובע, ללכת במקדי המדע. אם זה מטופלת שהיא ממושמעת וזה, אפשר יותר עם האצבע קלה להדק ולעשות טיפולים קצת יותר אגרסיביים. אבל באמת אנחנו מכירים את הישראליות, הרבה פעמים הן לא שומעות, ואז במטופלות האלה צריך להיזהר יותר. זה גם תלוי מטופלת, נכון? תלוי מטופלת, גם מאוד בחינה. וזה באמת אני ממליצה לבוא לאנשי מקצוע, גם לקוסמטיקאית, מי שלא סגורה מה מותר ומה אסור בחורף, מאוד מומלץ לבוא לקוסמטיקאית, והיא תגיד, האם המרכיבים שרצית להשתמש הם בטוחים, ואם לא, בוא ניתן לך מוצרים בטוחים לקיץ, אבל היא לא סתם אומרת את זה, היא קודם כל מתשאלת ובודקת את רמת החשיפה של אותה לקוחה, ואז מתאימה לה את הטיפוח הנכון. זו השאלה, אפשר ממש להתאים לכל אחד את המוצרים לפי רמת חשיפה? בדיוק, בדיוק, וככה גם צריך לעשות, זה הדבר הכי נבון לעשות, כדי להימנע מתקלות, זאת אומרת, מקסימום בטיחות וגם מקסימום יעילות. יש איזה כלי של מטפלים כדי לתשאל את הלקוח, להבין את רמת החשיפה היומית שלו לשמש, ועל ידי כך להתאים לו את המוצר הנכון, ולא פחות חשוב גם את פרוטוקול השימוש הנכון. זה אפילו יותר חשוב, כי את אותו מוצר אתה נותן ל5 אנשים שונים, וכל אחד מקבל איתו הוראות שונות. אז תתנו דוגמה בעצם פרקטית, לאיזה טיפולים בעצם כן אפשר להשתמש עכשיו בחודשי הקיץ החמים, איזה טיפולים כן מתאימים לקיץ? זה טיפולים ומרכיבים. אם נדבר לדוגמה על מרכיבים, אז יש מרכיבים שממצקים את האור, מחדשים אותו, והם מותרים בקיץ. כמו פפטידים ביומימטיים, שהם מעודדים ייצור קולגן ואלסטין. אלסטין עולה לו, אבל חומצה הילורונית, ממצקים את האור. יש עוד גורמים שממצקים את האור והם לא פפטידים, חלקם באים מהצומח. ומאוד חשוב בקיץ נוגדי חמצון. למה? זאת קטגוריה שהיא חשובה, כי הרבה מהנזקים שהשמש גורמת לאור, היא עושה את זה בתיווך של רדיקלים חופשיים. השמש קופחת, נוצרים רדיקלים חופשיים באור, והם גורמים לפיגמנטציה ולהזדקנות האור, ולרגישויות באור ודלקות ובעיות באור. וברגע שאנחנו מורחים נוגדי חמצון, הם מנטרלים רדיקלים חופשיים, ובכך הם עוזרים לנטרל חלק מהנזקים האלה. ולסיכום, לא נוותר גם על קרם הגנה, שזה הבסיס של הבסיס, נראה לי של הכל א', ב' של ג' ד'. אפילו לא, אין צורך להזכיר שמדובר ברונית. רונית שגב, טוב לדעת שאפשר לטפל באור בכל עונות השנה, וכל בזכות המדעור. תודה רבה. תודה רבה. בכיף.